חייל, חייל שבסך הכל רוצה שיבוא מישהו שיעשה אולי סדר. לא בטוח שהוא יעשה, אלבא יעשה. חייל בסך הכל רוצה שיהיה פה סדר, כי נמאס לו. ששלחו אותו הורים לצבא, לשמור על כולנו. נמאס לו שיורקים עליו, מגטפים אותו. קוראים לו מחבל על מדים. החיילים האלה באים אליי. החיילים האלה יושבים אצלי בשיעורים. אומרים לי הרב, נו הגיוני, תגיד לי הגיוני. לי קוראים מחבל על מדים. צבא כובש, צבא כיבוש. הוא אומר, מלא זה היו ערבים, זה שלנו, ישראלים, מהעם שלנו. המחריבים האלה, השמאלנים, האנרכיסטים, הארורים. הוא אומר, באים אלינו באמצע שמירה, באים אלינו באמצע מבצע, באים אלינו שאנחנו שומרים גם על הילדים שלהם, עליהם. מקניטים אותנו. אז בא חייל שכבר נמאס לו, בא חייל שכבר נשבר לו, בא חייל שכבר מאוס. אמר להם, עוד מעט יבוא בן אדם, יעשה פה סדר. במקום לא יודע מה, לחבק אותו. קיבל עונש 10 ימים בכלא. זה הגיוני. זה לא מדינה של אכזרים. חייל שבמקום להגן עליו משונאי ישראל, אין שם מבחוץ, השם להגן עליו, לרחם עליו, לחבק אותו. חייל של צבא הגנה לישראל, משרת את המדינה בנאמנות, מוכן למות, הורגים אותו. במקום להגן עליו, שופטים אותו. הרי אם הוא היה אומר, תמתינו, יבוא ליברמן יעשה סדר, תמר זנדברג תעשה סדר, יבוא ניצן הורוביץ יעשה סדר, אף אחד לא היה אומר מילה. בגלל שאמרו שמי שיעשה סדר זה אדם עם כיפה, שייך לתורה, ליהדות ולמצוות, גמרו את הילד הזה. זה הגיוני. זה לא מדינה אכזרית. אם היה אומר חייל, יבוא יאיר לפיד יעשה סדר, מישהו היה מצלם או שולח או מפיץ או מעניש אותו? בחיים לא. מדינה של הרורים, אכזריים, הורים שולחים לצבא ילד, שיגן על כולם. כולל על המיץ השפע הזה שלהם, השמאל האנרכיסטי הזה. כולל עליהם מגנים. הרי מה, הם לא הולכים יושבים בשנקין? הם לא הולכים ומטיילים בינינו וחיים בינינו? החייל הזה לא שומר עלינו ועליהם ביחד? באים מציקים לחייל, יורקים עליו, מצלמים אותו, מגדפים אותו, קוראים לו בשמות. אני לא מבין למה אין פה חוק, חוק רחמני, חוק של רחמים, שכל מי שפוגע בחייל, כל מי שפוגע בחייל, יהיה לו עונש מאסר של שנים. אני לא מבין למה אין את זה. כל מי שפוגע בכבודו של חייל, של חייל צבא הגנה לישראל, הילדים המתוקים האלה, כל מי שפוגע בו צריך להיות חוק. מבחוץ, מבפנים. עונש מאסר, עונש כנס כבד. עונש של להוריד לו איזה את האיבר שאיתו הוא פגע. ירק להוריד לו את הלשון. נגע להוריד לו את היד. למה אין את זה? מה זה? אחר כך אומרים למה חרדים לא שולחים ילדים לצבא? למה להשתחל את הצבא? שהיא יגן עליי, ועוד ינסו להקניט אותו, ירקו עליו, יכפישו אותו, יזרקו עליו אבנים, והוא צריך לעמוד בשקט לשתוק, כי אם הוא לא ישתוק, הוא ילך לבית סוהר. זה הגיוני. לא, פעם זה הגיוני, כי זה מדינה של אכזריות. הוא רק דיבר, קיבל עונש. היה צריך, אני לא רוצה להגיד לכם מה היה צריך. והוא החייל השני שהפיל אותו על הרצפה. אך, אני לא רוצה להגיד לכם מה אני חושב שהיה צריך, כי במדינה הזאת, אם תדבר על הרשעים, אתה הרשע פה. עוד יתבעו אותך, ויכניסו אותך, וילשינו, ויעשו, ויגידו, וימציאו, כדי להפיל אותך. כי אתה הרחמן והם האכזרים. פה אסור לדבר על האכזרים, פה האכזרים הם צדיקים, והרחמנים הם פה הרשעים. מדינת עשיו. לוקחים לילד, חייל בן 18, את השנים הכי יפות, את 3 שנים הכי יפות. לוקחים לו חייל משרת, מסתכן בחיים שלו, בבריאות שלו. לוקחים לו את השנים הכי יפות שלו, מסכנים את החיים שלו, מכניסים אותו לגובה עריות, מכניסים אותו לתוך ג'נין ועזה ומלחמות ועל הגבולות ובצמתים ופיגועים ולרדוף אחרי ובגוף שלהם את השנים הכי יפות. יוצא מהצבא אותו חייל, לא יורקים לכיוון שלו. נשאר בלי בית, יכול להישאר גם בלי אוכל. יוצא חייל מהצבא, לא מקבל עזרה, לא תואר, לא כלום. יכול להתחתן, להישאר מחר בלי בית, אין לו כסף לסחירות. אחד שסיכן פה את החיים שלו, אברהם. אחד שסיכן את החיים שלו. אחד שלקחו את השנים הכי יפות שלו. אבל מחבל, מחבל שרוצח, אונס, ילדה בת 10, רוצח 5 ילדים. רוצח הורים, משאיר יתומים ואלמנות, מחבל. עושה פיגוע. דורס, משאיר נכים, ילדים בלי הורים, הורים שקולים, מחבל שלקח חיים, לא חייל שנתן חיים, שהציל חיים, מחבל שלקח חיים. מקבל פה חיי בית מלון,
מקבל פה ארוחות גורמה, אסירות מתוקות, עושה תואר ראשון, שני, בינתיים הילדים שלו אשתו בונה בתים, ואז הוא משתחרר בתור פרופסור עם עבודה מסודרת. נראה לכם הגיוני? הגדוד הזה שהחיילים שייכים לו, זה גדוד שמסכל כל כך הרבה פיגועים, עושים עבודות מבצעיות בהצטיינות, ובשבוע אחד, 5 לוחמים מרותקים בכלא עם עונש בגלל סרטונים של אנרכיסטים, שמאלנים, לא יהודים, גרמנים, אחים של הנאצים. ואני שואל, מה המסר שרוצים להעביר לדור הבא, רבי יצחק? איזה מסר יעברו הדור הבא שרוצה מחר להתגייס לצה"ל? לאיזה צה"ל הוא יתגייס? אתה מבין, היום חייל אמר לי, הרב, אני מעדיף שיתקפו אותי ולא יתקף אחרים. אם יתקפו אותי, בסדר, אני אצא מזה יום אחד, אני אבריא, הכל יהיה בסדר, אני אקבל קצת נכות מהמדינה, אולי קצת אחוזים. אבל אם אני אתקוף בחזרה, אני אהפוך להיות מהסמרטוטים. יגמרו אותי, ידרכו עליי. השתגענו. באיזו מדינה? מדינת ישראל. מדינה שהייתה אומרת מדינה של מוסר. הפכו אותה לתת מוסר. מדינת הצדק והחוק. אין פה לא חוק ולא צדק. כי נהיינו פה אכזרים, רק אתה מסתכל, אתה אומר חדשות, למה ככה נהיינו אכזרים? אין פה לא צדק, אין פה חוק, אין סדר, אין כלום. מענישים? מי מענישים? מענישים את מי שלא צריך לקבל עונש. פדופילים פה, מסתובבים חופשי בינינו. פדופילים. אבל מי שצד פדופילים מקבל 12 שנה. ילד שאנס ילדה בת 10, בתוך הבית שלה. בדואי שאנס ילדה בת 10, אנס וקרא לה את החיים, את הלב, את הנשמה. קיבל 5 שנים, פחות עבודות, פחות זה, פחות התנהגות יפה. עוד 3 שנים הוא בחוץ, האנס. באיזה מדינה? מדינת האכזריים.